שלום, שמי ענת לב, אני ספרית כלבים מאז 1989. את המספרה שלי פתחתי השנה ברחובות, לאחר חזרתי מ-10 שנים בארצות הברית. אני מספרת את כל סוגי הכלבים. ההתמחות שלי היא בעבודת המספריים. השירותים שאני נותנת כאן הם טיפולי יופי, טיפוח לכלב, הברשות, רחצות, חומרים טבעיים שאני משתמשת בהם, ספציפי גם לפרוות שונות, גזירת ציפורניים, ניקוי אוזניים, צחצוח שיניים ומברשת שיניים, כמובן תספורות גזע. אני דוגלת בתספורות גבוהות ולא גילוח של הכלב, למנוע בעיות בעור, גירודים ומחלות עור למיניהם שלפעמים נגרמות מעבודת גילוח נכונה. בין שעה לשעה וחצי לטיפוח לכלב, גם אם זה רק רחצה וגם אם זה תספורת. בסוף התספורת הכלב מקבל מתנה קטנה. אני מזמינה כל בית בישראל שמחזיק כלב לבוא ולקבל טיפול מפנק במספרה.